ומי כעמך ישראל, חברים יקרים, מי כעמך ישראל? אין ספק שאנחנו בדור הגאולה, שלא אין לכם ספק, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אנחנו דור זכאי, אין לי ספק, שומעים אותי בשמיים, שדור כזה לא היה לקדוש ברוך הוא, מאות שנים ודאי. אירופה היו 3,000 בני תורה. היום יש ישיבות ש8,000 לומדי תורה. בישיבה אחת. יש ישיבה 8,000. מיר נראה לי 5,000-6,000. פעם בכל אירופה לא היה 3. תגידו יותר, יותר, לא משנה. לא היה. דור של תורה, תלמודי תורה. בנות בתשובה. בנות בסמינרים. בנות צדיקות, בנים צדיקים. כמה חסד יש בדור הזה? כמה לפני משורת הדין? כמה עם ישראל עם נפלא, ראינו איך הם עזרו. ראינו איך עם ישראל עזר במלחמה הזאת. הייתי השבוע, אתמול הייתי בנתיבות. שתי שיעורי תורה. בדרך אני רואה בהלוך ובחזור, בשתי הצדדים הכוונה, שתי הנתיבים. שמו אבנים שעושים הפרדה באמצע הכביש. יש שם מכוניות, המכוניות האלה פתוחות, עם כל מיני מאכל לכל החיילים שנוסעים לדרום. יש להם עצירה בדרך, בבקשה את פדל, בוא תאכל, ברוך הבא, בחינה, תאכל תשתה. אתה רואה החיילים, לקראת הדרום, יש לך אכילה, שתייה, מה שאתה רוצה, בחינה. עכשיו אלה שיוצאים מעזה, בכביש הנגדי גם יש להם ככה. איפה ראינו דבר כזה? בעזה עכשיו, שמגיע הסביבה המונוטרי, אנשים רוצים אוכל, אם הוא לא שייך אליהם, יורים עליו, הורגים אותו. פה לא יורים בו. בוא תיקח, תאכל. הם מחלקים פצצות על האנשים שלהם. אין אכזרים יותר מהם. אחד סיפר, שהוא כבר מינן, היה פה מרמלה. זרקו אותו שם על איזה מסגן. אומר, שתי ילדים בגיל 13 עשו טעות, אומר, בשלוש בלילה ערפו להם את הראש, הם. ואמרו לילדים הקטנים, בואו תאספו אותם. אומר, אצלהם רוצחים אנשים, לא אותנו, את עצמם. אומר, שם מי שנהרג, נרצח, הורג, הוא הקדוש. מישהו, כמה שהוא יותר רע, הוא יותר גדול. מה זה עם ישראל? נשק יהודי, תחבק אותו. הם עוד מיליארד שנה לא יגיעו להיות יהודים. מיליארד שנה ייקח להם, הם לא יכולים להגיע להיות יהודי. יהודי זה מלאך בעולם הזה. אין כמו עם ישראל בעולם. זכאים. כל החילונים האלה, הם לא אשמים. כל החיילים האלה לא יודעים כלום בינם לבינם. הם לא אשמים כלום. כואב לנו על כולם, גם על הדתיים האלה שיש להם ילדים, שהשם ישמור והגן. לא מגיע לעם ישראל שיהיה דברים כאלה לגוד. יהיה רק לסוני ישראל. עם ישראל זכאים. מספיק המסורות נפש, אנשים הלכו והתגייסו, תרמו את עצמם, יכולו ללכת. כמה חודשים אנשים להיו בבית, למה? להגן על עם ישראל. הולכי מצווה. ברוך הבא. עצם זה שעם ישראל נמצאים שם, הפחד שלהם. עם ישראל הוא נרדף, אלוקים מבקש את נרדף, את החיילים האלה. כתוב אפילו צדיק רודף רשע, השם עם הרשע. צדיק רודף רשע, השם עם הרשע. למה? השם תמיד עם הנרדפים. כל שכן, לא רשעים. גם לא קטע שטן, לא חילת המין האנושי. אין מילים. נאצים זה עוד כבוד לקרוא להם. שהם רודפים אנשים, בחורים שלנו, צדיקים. מי הם? אין להם זכות קטנה לגוע בציפורן של יהודי. מי כעמך ישראל? כמה הם הרגו, שחטו, שמראה מי הם הרשעים ההורים האלה, מה הם עשו בקיבוצים. לא רק זה, לקחו בשבי אנשים, מענים אותם. ולא רק זה, כל העם שלהם שמח, מעודדים אותם. ולא כל העם שלהם, ברוב העולם הם שמחים. ולא רק זה, גם האיחוד האירופי משתף איתם פעולה. ולא רק זה, גם האונרה איתם. כולם איתם. לא מדבר על ההג הזה, שרדף את עם ישראל. כולם נותנים לנו מוסר, וכשהיה אצלהם, הם הרגו ולא חמלו. נשים וטף, באים לתת לנו מוסר.
החיילים שלנו נהרגים בגלל אומות העולם. לא עשינו רעות לאנשים. כל כך המשרות נותנים להם חשמל, נותנים להם מים. אין אוכל, סיוע אמונותרי. איזה מדינה? ראיתם רוסיה נותנת סיוע אמונותרי לאוקראינה? רואה לי תיתן להם. מה זה סיוע אמונותרי? אתם מבינים מה זה? ומה זה המשרד? כמה המשרד נהגים בנחת בצפון? וגם עלינו שולטים מארצות הברית, התעשו, התעשו. עם ישראל מסכנים. עברו שואה 6 מיליון, לא מספיק. אלפי שנים שדם שניקז מאיתנו, דמעות, צער, לא מספיק בשמיים. בעולם מספיק. עם ישראל המזכאי, לא בשמיים, מפה גוזרים. הגיע הזמן גאולתנו, תגאל אותנו ברחמים מרובים. לא רעידות אדמה, לא טילים, לא אסונות, לא מחלות, לא שום דבר. עם ישראל זכאי. וכולם בריאים ושלמים. שבויים יצאו עם העסקה הכי גדולה שעורפים את הראשים של כל שונאי ישראל. כל הערב רב, תחום איתנו. יהיה עם ישראל הכי טוב בעולם יהיה לו. תגל את בניך. עשה את העסקה הכי טובה בעולם. שמחו השמיים תגל הארץ, תגל את בניך. למה יש לך עם זכאי? יש לך עם טוב. אני עובר בכל הארץ. בדרשות, צפון, דרום, אני מרכז. אני רואה מה זה עם ישראל. יש לך עם נפלא. יש לך בחורים טובים. וגם אלה שאלות טובים, הם לא יודעים. תגאל אותם. יהי רצון שתקבלו דבר אליהם של השמיים. מיד דברים בין לפועת מורן ורבן רבי עמוס כמוס חיים בברטונה, במשה הילן, בן גלדיס חתון, וכל שמצבם קשה, שמתן לפועה שלמה, אלה שהם המחלות ומפחדים, שיהיה להם תשובות טובות. אלה שזה מתפשט, שיהיה להם תשובות טובות. הכל להתפשט עליהם רע ועלינו טוב. השבוע זכיתי לראות עין בעין נס, חסד, ששנה שעברה בחור ישיבה חלה במחלה והלכנו לישיבה שלו וביקשתי כמדומני אפילו חתמו, אבל בכל אופן קיבלו קבלה גמורה להשתדל עוד לדבר לרפואתו. עשו גם קמפיין איתי ביחד בתלמוד תורה, חזקו. השבוע שעבר הרים אליי אבא בטלפון, שהיה בשורה רעה אמרתי לך, כשיש בשורה טובה חייבים להגיד לך. הכל נעלם. ילד בריא ושלם. הזמין איתו עוד פעם לאותה ישיבה. השבוע הייתי באותה ישיבה עוד פעם. וכולם שמחים, מאושרים, שהחבר שלהם בריא ושלם. הוא ישב שמה בשיעור. שאלתי אותו איך אתה מרגיש, שאומר לי הכל נעלם. אתם יודעים למה? לא לדבר בבית הכנסת. אינה ראו ולא זר. ידידי רבי אהרון, הוא ורעייתו שבא, באים מהצפון לשיעור, תודה רבה להם, יזם בצפון, החתמה איתי ביחד, 30-40 יום לא מדבר בית מדרש רפואת, אחד מהגדולים הענקים שיש בצפון. ואהרון סיפר לי שהרב הזה גיל 80, כ-80, עבר כ3 חודשים בית חולים, הקרנות טיפולים קשים, אחרי שהתחילו את ה-30 יום, הוא התחיל להגיע לישיבה, אחרי שחודשים הבן אדם הזה לא הגיע. רואים מה זה כוח שמקבלים תעני דיבור. ואשריהם ואשרי חלקם, שדי אהרון והחברים שלו, כבר פעם שלישית הם עושים את זה. שעשינו דבר כזה חברים, בנתיבות, חודש לא מדברים, טיל אחד לא נפל לנתיבות. ואז עקה אחת להופעלה שם. קיבלו לא לדבר בבית הכנסת. אנשים לא מבינים. אתה יכול, יהיה לך זקן ארוך, חליפה ארוכה, שטרי מלאך. השם מחזיר אותי בתשובה, אם אתה מדבר. חבל, הפסדת. אתה רוצה לדבר, תדבר. אף אחד לא אמר לך לדבר. כמה שאתה רוצה, צא במטבח, דבר במטבח. דבר בחוץ. אדם בתוך בית מדרש. לא מדבר. כל מה שאתה מבקש, תקבל. יהודים, מי שיושב רצוף, יש אחד חצי שעה בשבילו, יש אחד שעה. יש בני תורה, 3 שעות. מה תבקש מהשם? תקבל כמו עכשיו אתה מול בבא סאלי. קיבלת. עיניי ראו ולא עוזר פה אנשים בישיבה. בכל הארץ, מי שקיבל, קיבל אישור. עד תקום. גם אתה יכול, שעה, עכשיו שעה. חצי שעה, חצי שעה, שעה וחצי, שעה וחצי, שעתיים, שעתיים. ניסים בדור הזה, עין בעין, אדם רואה את השם.
בשבעה פה ראינו את זה בכל המשפטים כמעט שומעת תורה. תוותרו, תמחלו, אל תדברו לשון הרע. שמרו את העיניים. מכשירים, מה שפחות נסתכל בדברים כאלה. מי שיכול להוציא זה שיוציא. תהיו אנשים טובים, פללו על השם שיגאל אותנו. וירצו שהדברים האלו יהיו נחת רוח ויהיה הגנה על כל עם ישראל. שמירה לחיילים, לפצועים, רפואה שלמה, לשבויים שיחזרו בריאים ושלמים. עזרת השם יתברך. נגיד פעמיים, נצעק כמו שצעקנו למטה, אנא השם הושיענו. לפני זה נגיד פסוק שמע ישראל, שהארי אומר שזה מקרב את הגאולה, שמוסרים נפש שאומרים שמע ישראל, ונבקש שיתעורר זכותם של כל מי שנרג על קידוש השם. במשך אלפי שנים, שהדמעות שלהם, הדם שלהם, הצער שלהם, יעמוד לעם ישראל, שנגאל גאולת עולמי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ביחד איתי, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, עוד פעם, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין. חברים, אנחנו צועקים, אנא השם הושיענא, אבא גאולה, אבא משיח, מגיע לנו, אנחנו בזמן הזה, דור הגאולה, עכשיו, יש לנו הרבה זכויות, עשרות מיליונים שמתו על קידוש השם, בהם תינוקות של בית רבן, אבל של מוחד, אנשים שלא חטאו להשם, מספיק זכויות יש לנו, שהשם יגאל אותנו, גאולת עולמים. ביחד איתי, אנא אדוני, הושיענא, אנא אדוני, שיענה. עכשיו שישוע לכל עם ישראל, לכל הקהל הקדוש, כל אחד מה שצריך. כולם, זיווגים, ילדים, שלום בית, נחת מילדים, בריאות, רפואה שלמה, דירות טובות, הכל מכל כל, משיח. אנא אדוני, או שיענה. אנא אדוני, שיענה. יהיה לי נשמת כל מטעמו ישראל. בפרט ידידי, שאול רפאל בן רינה. נוריה. שאול רפאל בן נוריה, ודוד בן אורידה. וכל החיילים, כל אלה שנרגו, בדרום, בכל מקום שהם, יהיה נחת רוח גדול לכל נשמתם. רבי חנניה בן הקשה.